ולצא את הפוזות החובה על מנה שהשופטים יוכלו לנקל. אוקיי, משולש מלפנים, משולש מלפנים. דאבל בייספס מלפנים. לעמוד עם הצד אל השופטים, חזה מהצד, חזה מהצד. ליישר את הזרוע, טרייספס מהצד, טרייספס מהצד. לעמוד עם הגב לשופטים, משולש מאחור, משולש מאחור. דאבל בייספס מאחור, דאבל בייספס מאחור. ושוב פנים אל השופטים, שרי בטן ורגליים, שרי בטן ורגליים. ופוס האחרונה, פול מסל, מוסט מסקולר. תודה רבה למתחרים, מגיע למחיאות כפיים, אנחנו נזמין אותם.